רבי יעקב אבוחצירא, ענק שבענקים, קדוש וטהור, יום אחד רצה לאסוף כסף לישיבה שלו במרוקו. הוא קרא לתלמיד שהיה חברותה של הבן שלו, של רבי מסעוד, אבא של בבא סאלי. קראו לתלמיד הזה רבי שלמה חיון. אני חושב הביאו את העצמות שלו להר המנוחות. קרא לו, אמר לו רבי שלמה, בוא. אני רוצה שאתה ורבי מסעוד הבן שלי תלכו לעיר הזאתי והזאתי במרוקו, תאספו שם כסף, ואני אבוא לחזק אתכם. אמר לו רבנו, מה שתגיד אני עושה. תלכו תעשו מגבית. אמר לו הרב, כמה זמן יהיה שם? אמרנו, תהיו שם שבועיים, עד שתפגשו את כולם, תאספו את כל הכסף ותחזרו. אמר לו הרב, מה שאתה אומר אני עושה, תראו מה זה רוח הקודש. הלכו רבי מסעוד ורבי שלמה חיון לאותה העיר במרוקו. הגיעו, התחילו להגיד, אנחנו אוספים כסף לישיבה של מי? רבי יעקב אבוחצירא. כולם שמעו רבי יעקב אבוחצירא, צלצלו להם האוזניים, התחילו לשחרר. נתנו, תרמו, תרמו, זה התנדף ככה, זה התנדף ככה, אבל אתם יודעים, עד שאנשים משלמים, לוקח, לאסוף את כל הכסף לוקח זמן. זה אומר לך בעשירי, זה אומר לך בשמיני, כל אחד והתאריך שמסתדר לו. נשארו שם שבועיים, אחרי שבוע כבר חרשו את כל העיר, גייסו כסף מכולם. מי מגיע לעיר? רבי יעקב. מגיע, איך שהוא נכנס, קורא לרבי שלמה חיון, היה צעיר, בגיל 42. קורא לו, אומר לו רבי שלמה בוא. אומר לו כן הרב. אומר לו אספתם? אומר לו אספנו. אומר לו אני מבקש ממך, אתה תחזור עכשיו לעיר, לתפילה, לעיר שלך, לך למשפחה שלך. אמר לו רבי שלמה, אבל הרב אמר לי שבועיים, אני פה רק שבוע. אמר לו, אל תשאל שאלות. לך לעיר שלך, תחזור לבית, למשפחה. אמר אם הרב אומר, אמר לו, אבל הרב, לא נעים שהרב יצטרך לאסוף את הכסף מכולם. אמר לו, אל תדאג, הכל יגיע עד אליי. רבי שלמה חיון לא הבין. לקח את העתיק שלו, חזר לעיר. כמה שעות נסיעה, חזר לעיר, חזר למשפחה. רבי מסעוד, הבן של רבי יעקב, אומר לו, אבא, למה שלחת את רבי שלמה? אמר לו, בני היקר, לא שואלים שאלות. עוד מעט תבין. לא שואלים שאלות, לא שואלים. סיימו, עבר עוד שבוע, סיימו, אספו את כל הכסף, חזרו רבי יעקב ורבי מסעוד לתפילת לעיר שלהם. איך שחוזרים לעיר, שומעים בשורה. רבי שלמה חיון חולה. אמר רבי יעקב לרבי מסעוד הבן שלו, בוא נעשה ביקור חולים. נכנסו אליו. אמר לו רבי שלמה חיון, ידעת רבנו, ידעת? אמר לו, ידעתי בני, ידעתי. אומר לו רבי שלמה חיון לרבי יעקב, אני רואה שנסתם הפתוח ונפתח הסתום. מה הכוונה? נפתח, נסתם הפתוח, הפה של רבי שלמה חיון נסתם, עומד למות, הפה נסגר. ונפתח הסתום, זה הקבר שהוא סתום כל הזמן, נפתח. אמר לו רבי יעקב, לך לשלום. איך שאמר לך לשלום, התחילה הידרדרות במצב של רבי שלמה חיון. הגיע אותה שבת בסעודה שלישית, נפטר רבי שלמה חיון. בא אליו רבי מסעוד, אמר לו, אבא, עכשיו הבנתי למה אמרת לו לחזור אחרי שבוע ולא אחרי שבועיים. אמר לו, למה? בוא נראה אם הבנת. אמר לו, ראית שהוא עומד להיפטר ורצית שהוא יישאר לפחות ימות בבית שלו עם המשפחה שלו ולא ימות חס וחלילה בעיר שאף אחד לא מכיר. אמר לו, אמת. אמר לו, אבל אבא, איך ראית שהוא עומד למות? אמר לו רבי יעקב, ראיתי על הצעיף שלו שהיה לו מסביב לצוואר של רבי שלמה חיון, ראיתי את השמות של כל מלאכי חבלה שבאים לקחת את האדם בשעת המוות. אבל שראיתי את השמות האלה, הבנתי שזה לא נשאר לו עוד הרבה זמן. זה רבי יעקב. מי יכול לראות היום על צעיף? בקושי אתה רואה את הפירמה של הצעיף. רבי יעקב ראה שמות ועניינים ועולם. זה הצדיקים. מה שהצדיק רואה, אנחנו הפשוטים לא רואים. עיניים של צדיק זה עיניים קדושות.